עם ישראל עובר את הים. יוצאים החוצה, ומה יהיה? עדיין לא יעזור לאף אחד כלום, מי שהיה פעם עבד, יש לו פחדים, הוא בחרדה, הוא לא יודע מה יהיה. אולי המצרים יצאו מצד שני. אבל הם לא יכולים לצאת, השם סגר עליהם את הים. שמטביע אותם, צללו כעופרת במים אדירים, יש כאלה לא קוראים את זה נכון, צללו כעופרת במים אדירים, לא, לא מים אדירים, אדירים זה לא המים שהיו אדירים, צללו כעופרת במים, מי? אדירים, המצרים שהיו אדירים הם צללו כעופרת במים. איך כתוב? זה אפשר. עכשיו, זה אדם קורא שירת הים, צריך להגיד צללו כעופרת במים אדירים. מי צללו כעופרת במים? מי? זה האדירים, המצרים שהם נקראו אדירים. אבל עם ישראל לא יודע, עם ישראל לא רואה, עם ישראל מחכה לראות, אולי הם יצאו למצד השני. הם אחוזים בפחד, אחוזים בחלחלה, אחוזים בחרדות, לא יודעים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא לים, הבנים שלי מפחדים, תוציא, תקי את כל המצרים לחוף. אומרת הגמרא, אמר הים לקדוש ברוך הוא, הים זה לא הים מדבר, שרו של ים, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, כלום, יש עבד שרבו נותן לו פרס ונוטלו ממנו? ריבונו של עולם, האם יש דבר כזה? עבד שהרב שלו, האדון שלו, נותן לו פרס, מתנה, ולוקח לו את זה חזרה, מבקש את זה חזרה? אתה נתת פה פרס, כל כך הרבה מצרים, כל רכב מצרים ושלישים על כולו, כל כך הרבה מצרים, מלא אוכל הדגים, יש פה לוויתנים, יש פה קרישים, יש פה דגי מסור, דגי חרב, יש! כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, כולם רוצים לאכול כזית ממצרים. מה אתה רוצה רבנו שם? שאני אגיד לדגים, לא, אתם לא מקבלים את זה? מה, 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 מה? זה בית המתנה, זה לא לוקחים, חלה, זה עשינו קניין. איך אתה, יש דבר כזה, עבד שרבו נותן לו פרס ונוטלו ממנו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תן, תוציא ואל תדאג, אני אתן לך חזרה. אני אתן לך חזרה יותר ממה שלקחתי. אמר לו הים לקדוש ברוך הוא, כלום יש עבד שתובע את רבו. בוא נשאל להם, אני חילה, אבל מה, אני אביא לך כל פעם, אני אגיד לך, נו מה, אם שבטחת לי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, נחל קישון נהיה ערב. יש לך ערב, נחל קישון. ואז פלט הים את כל המצרים החוצה. ככה מספרים לנו חז"ל. למה? כדי שעם ישראל יראו שהמצרים מתים ולא יפחדו מהם יותר. כי כאשר ראיתם את מצרים היום הזה לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. שם מבטיח. התייצבו! וראו את ישועת אדוני. כי כאשר ראיתם היום את מצרים לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. אדוני ילחם לכם ואתם תחר ראשון. שתבח שמולד רבותיי, כמה פסוקים האלה צריכים לעודד אותם. שאדם באמת מתבונן במילים הללו, איזה נחמה יש בזה. איזה נחמה, איזה ליטוף אבאי מהבורא יתברך. אין לכם מה לפחד. כאשר ראיתם את מצרים היום הזאת, עושים לנו תמות אדוני. זהו, גמרנו, אין מצרים יותר. אין לכם מה לפחד. אדוני ילחם לכם ואתם תחרישו. והנה השם נלחם וקרא להם את המרכבות. להשאיר נשה, נשרו תלפי סוסיהם, עתית היה רותח. וסוס ורוכב רמה וים. והים ערבל אותם בתוכו. ניער אותם בפנים כמו בתוך קברה. וזרק אותם מחוצה בשביל להראות לבנים של הקדוש ברוך הוא. הנה האויב שלכם מת. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. ויראו! לא ויראו, לא ראייה. ויראו, מלשון יראה, פחד. ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשיח לו. אז ישיר משהו בני ישראל. עכשיו הגיעו לשירה.